זה הירוק והצהוב שתי זכרים. האפורה הזאת זאת האפורה של צ'וצ'ה, שינה. ששול. זה שלי, אריה. יפה שלי. לא, זה לא אריה. הנה הוא אריה. התבלבלתי, זה אריה. היי, קטנצ'יק. זה אריה. הנה. אריה הגדול. אתם רואים? עכשיו הוא אפילו תוקף. אריה הגדול, יפה, קטן. יפה, הנה. וואו. איזה חמודים, תראה איך הם משתוללים עכשיו. זה קוראים לו בכייני. זה רק בוכה. וזאתי יפהפייה קטנה. הולכת לישון כל הזמן. אבל שחר, אני חושב זאת ששני. לא היית. לא, זה שלי, יפי, יפה שלי. מי קטן, יפה. הנה עכשיו תראו קרב. זה קרב שלישייה. ההוא תוקף משמאל, ההיא תוקפת מימין, זה פה קרוב, זה מלחמת העולמות, זה עייף, הולך לישון, צ'וני, קטן שלי, וזאתי חמודה, איזה חמודה יפה קטנה, כן, הנה עוד חמודה אחת, יפים שלי כולכם, זה קטן, הנה, זאת השמאלית, זאת של שני, היא חזקה מאוד. לבריאות, דודו. וזה אריה. לא, זה לא אריה, עוד פעם אני הולך לאריה, זה אריה. הנה הוא אריה פה. אריה, מה אתה עושה?